בוא נדבר על המסיבה הזאת. מה זה מסיבה? זה מסיבה שמתקיימת בביתו של איציק טולדנו. זה בר מצווה, לבן שלו. ובמסיבה משתתף גם החבר של הבת, שהוא הזמר עומר במקרה. אדם. במקרה. כן. ומשתתף גם ניר ברקת. ולא בפעם הראשונה הוא מפר את הוראות הקורונה. ניצב משנה בדימוס, שמעון בוחבוט. קצין משטרה לשעבר. שגר בבניין וניסה למנוע מהשוטרים לסגור את המסיבה. ועוד כהנה וכהנה אנשים מקושרים, חשובים או עשירים. יש פוליטיקאים, יש אנשי משטרה לשעבר, יש עשירים, ויש אנשים שהאחר בשבילם הוא כלום ושום דבר. וזה הסיפור האמיתי. המון שכנים שמעו את הרעש הזה ברדיוס של קילומטר. כלבים נבחו, ילדים התעוררו ובחו, שכנים התלוננו. בסופו של יום המשטרה לא מצליחה להפסיק את המסיבה הזאת. יותר חמור בעיניי התחושה הזאת של אני ואפסי עוד, ולי אף אחד לא יגיד להפסיק, ואני יכול באחת בלילה לעשות זיקוקים, ואני אגרום לאנשים לא לישון, ואם יש גם מבוגרים בסביבה, שיבעלו ושיקבלו דום לב מהזיקוקים ומהרעשים האלה. כן, יש כאן אנשים שחושבים שהעובדה שיש להם הרבה כסף הופכת אותם למורמים מעם, חסינים מפני התחשבות בציבור, חסינים מפני המשטרה. זו תחושה באמת שהם יכולים לעשות כל מה שמתחשק להם על הרבה הרבה מאוד כסף, יותר מדי כסף, הופך אותך כנראה לסוג אחר של בן אדם. לכאי חושים. כן. הלב נהיה כאי, אתה לא רגיש לדברים. כן.